ברוסיה הסובייטית, כן? היה ידוע, מי שלא עובד או מי שמאחר לעבודה זה פגיעה בכלכלה. פגיעה בכלכלה. אז היהודים הקפידו לעבוד בזמן ולהגיע בזמן. היה אחד היהודים, היה עובד במשרדי הממשל, 7:30, כל יום צריך להתייצב. יום אחד שהוא הולך בדרך לעבודה, פתאום הוא שומע מאחוריו מישהו שצועק ביידיש, הצנטר, הצנטר, הצנטר זה עשירי למניין. אז הוא אמר, כנראה עשירי למניין, כנראה הוא צריך להשלים קדיש, ברכו, יש זמן, 7:10, יש זמן, כנס להשלים לו מניין. הוא נכנס כאילו לא, זה לא פה הוא נכנס בית הכנסת, זה יורדים למטה, איזה מרתף. מה הוא רואה? איזה עשירי, איזה כלום. הוא העשירי. עכשיו צריך עוד 9. הבעל הבית הלך להביא, כאילו, אז הוא העשירי והוא התשיעי, צריך להביא עוד 8. מה זה כעס על הבעל הבית? אבל אין מי לדבר, הבעל הבית הלך, אז הוא מחכה לו רבע שעה, 20 דקות, הוא בא, אמר לו, תגיד, למה אתה? אומר עשירי. אמר לו, שב תקרא תהילים. שב תקרא תהילים. טוב, הוא הולך להביא עוד, וזה כבר נהיה 8. והוא בא ללכת. אמר לו, תגיד, אתה לא מתבייש? ואם זה היה האזכרה של אבא שלך, אם היית צריך להגיד קדיש לאבא שלך, טוב, שתק, לא יודע. קיצור, 8:30 תאסף מניין. אמר, מצוין, מניין, יאללה, בסדר גמור. כמה זמן אני ככה? עכשיו בטח יגיד קדיש, עוד הוא בורכו, ושלום עליכם. אומר, הוא התחיל להתפלל, כמו ילדים בגן. מודה אני לפעול. מההתחלה עד הסוף, מכריכה לכריכה, 9:45 סיימנו את התפילה. אומר, בונה, מה אני אומר לבוס שלי? מה איחרתי? אומר, אני בא ללכת. הוא אומר, רגע, יש מזונות, יש לחיים, לעילוי נשמת. משהו לעילוי נשמת. אומר, ב10 אני יוצא, אני לא יודע מה אני אומר לבוס שלי, אני מתקרב למשרד, רחוב וחצי לפני המשרד, פתאום אני רואה את חבר שלי רץ, אומר לי, תברח, הבולשביקים פשטו על העיר, על המשרדים, הורגים את כל היהודים, פוגרום, תברח. אומר, ואז הבנתי שההמתנה שחיכיתי הפכה למתנה. ההמתנה הפכה למתנה. אתה מבין?